שלום לכולם, אני מזמין אתכם לטיול איתי בקיץ במסע רגלי בערי הקרפטים ברומניה. הטיול משלב הליכות ברכס הבוצ'צ' מעל סיניה, באזור הפיאטרה קריולי והאלפים הטרנסילבניים, והוא מיועד למטיבי לכת, אך ללא ספק יותר קל מהקצ'קר בטורקיה למי שמכיר. הלינות במלונות קטנים וצימרים, לא בלינות שטח, מתוך מחשבה של הליכה בטבע, ביום ובלילה חדר נקי ומקלחת חמה. בטיול נבקר באזורים הכפריים של רומניה, ניטה מההיסטוריה של דרקולה, הפופת המסתורים. נכיר את הצוענים ונקנח בגבינות המוכשנות של הכפרים בערים. זהו טיול גיאוגרפי לאהובי לכת וסקרני אדם שמעניינים אותם ערים ונופים ואורחות חיים של המקומיים. בחלקו השני של הטיול נטפס ברכסים של האלפים הטרנסילבניים, וביום האחרון נחצה את הפגרש ברכב ונרד לאגם וידרארו הידוע. אם הזמן יאפשר נבקר גם במרכז העיר בבוקרשט ונטוס בערב הביתה. אני מזמין אתכם להיות בקשר, להתראות בטיול מהיר. עמדה צחקה, צוענית יפה.